אני יותר כועס על הצבא, תקשיבו חבר'ה, זה לא יומן חבר'ה, אני יותר כועס על הצבא שעושה כפייה חילונית, ואז תראה מה זה חבר'ה, מלאך רע עונה אמן בעל כורחו, כאילו איך, לא שהוא ראוי, הוא אדם טוב, אני לא מדבר אישית עליו אישית, אני מדבר על ההשקפה שלו, כן, הוא נשמה טובה, כל נשמה יהודית, אני מדבר על ההשקפה העקומה שלהם. הוא אומר, למה הצבא עושה כפייה חילונית? הוא מספר לתלמידים שלו שהולכים ושמים איתם בטנק נשים. איך חייל שיש לידו גברת פלפלת? איך יכול להילחם, אחי? איך? איך? הרבי יעקב עדס אמר אתמול, הוא אמר שאמר לו בכיר בצהל, הוא אמר שבאיזה מקום אחד הוא אמר את השם שלו, והבכיר הזה אמר לו, הרבי יעקב עדס אמר שבכיר אחד בצהל אמר לו, ואז הבכיר הזה אמר לו, אל תגיד את השם שלי. הוא פרסם את השם ועשו לו בלגן. הוא אמר לו, אתה יודע מה זה כל המחדל שהיה בשביעי באוקטובר? הוא אומר, הצבא נכנס בשנה האחרונה לאובססיה להכניס נשים לצבא, המון נשים. הוא אומר, הצבא נכנס לאובססיה להכניס נשים, כמה שיותר בנות לצבא. הם רוצים כל הזמן שיהיה ערבוביה, זה מה שהם חולים. ראיתם את הסיבה שהם עשו? הם חולים על תואבות, הם חולים על תואבות. הם חיים תואבות, הם רוצים שיש שם ג'ונגל. החבר'ה, אני אומר לכם את זה ברור, הם רוצים מצעדי תואבה, הם רוצים ג'ונגל, הם לא רוצים נורמה. הם לא רוצים משפחה רגילה, חילונית, רגילה, שהיה לנו. לא, הם רוצים ג'ונגל. למה? כמו שהרמב"ן כותב, הרמב"ן אומר, האדם לא נגמר לו תאוות. אז עשו את זה, משעמם להם גם בתאוות הרגילות. הם רוצים להתפתח. הצבא נכנס לאובססיה להכניס שם אנשים. איך אנשים שצריכים לדאוג לביטחון המדינה, שיושבות לידם נשים, הם בני אדם, הם מלאכים? איך אפשר לקבל החלטות נכונות שיש כאן זה? הוא הביא וורט. אנחנו יודעים למה אסתר המלכה דחתה את משתה היין. למה דחתה את משתה היין? למה דחתה את משתה היין? בגלל הסיבה, הוא הביא וורט אחר, לא שכה, לא שכה בשמי. הוא הביא וורט, היא רצתה שהוא יסתכל עליו ויפול בקדושה, וידע שהמן נופל על המיטה, ידע ברגע שהמן נופל ונופל בקדושה, גם גוי נפל בקדושה, אפשר להפיל אותו. הביאה אותו, היא הייתה יפה, שיפול בקדושה, ברגע שהגוי נפל בקדושה נגמר. הוא אומר, איזה שמירה, איזה ביטחון, אתם יודעים כמה עזרות היה לשביעי באוקטובר? כמה עזרות היה? הצבא היה עסוק באובססיה שלו, וגם עכשיו! איראן מאיימת! איראן, חבר'ה, איראן, זה לא עזה. לא מזלזל גם בעזה. הנה, הם גם שלחו אותי, מה הייתי בברכיה, פתאום בום בום, כבר שכחתי את הראשים האלה. שולחים, מה נשאר להם? הייתי בטוח שאני אומר קפצונים של פורים. שולחים, עושים בית ספר, עושים בית ספר. איראן? איראן מאיימת. בצפון, בחיזבאללה, איומים. ומה נזכרו כאן? לגייס את החרדים. למה? הם עשו חשבון, רק החסידים יכולים על... חומיין בוא בוסניה, בוא רגע, בוא רגע. הרב קורא לך בוסניה. מה, שני חסידים, שני אגבים, שבוע עליו, שבוע עליו, שבוע עליו, זה נגמר. אתה תשיב אותו, וואללה, הוא אכבר, זה נגמר את עצמי. הם יודעים, הם רואים את היכולות של הציבור החרדי, של הקטע של מאה שערים, אתה יודע, הם היו בבני ברק, כיבדו אותם בצ'ונד וזה, הם הלכו שבוע שעבר לכיכר השבת, מאה שערים. שבוע, השבוע, הם ראשון. סיפר לי אחד שנתקע שם בפקק, הוא אומר לה, אולי אתה לא מאמין, יותר מהחיזבאללה, אתה רואה מה, בתים, ביצים, טיטולים של פמפר, של אגיס, עכשיו יירוטים, אתה רואה, סוללות של טילים, יש להם ביצים עוד מקום המדינה שהם לא הספיקו לזרוק על הרצל שהוא... תראה ביצים, תמונה של בן גוריון, חבל לך על הזמן, וטיטולים, היה להם טיטולים שהפסיקו להביא כבר, זהו, אין את הטיטולים האלה, ועכשיו טיטולים שברו את כל התכולה. אמר שם איזה אחד מהשמאלנים שהפגין, אומר, באנו לבני ברק, נתנו לנו צ'ונט, באנו למאה שערים, הסבירו לנו איך מכינים צ'ונט, אחי יקר. את כל הרכיבים, השתפך שבולם. הם רואים את היכולות. אבל אתה, איראן יכולה על חסידות? מה זה המואזין? מואזין הוא כזה עדין. וואלה, איקבל וואלה. איך עשית את זה? איי, איי, איי. שובר את כל המואזין, אחי. שובר את המואזין. רבותיי, זה מה שחסר עכשיו לגייס את הבחורי ישיבות. לאן תגייסו אותם גם, כן?
למה תגייסו אותה? מה, מה, מה תעשו אותה בצבא? מה, מה יש? אני באמת מלא. מה יש לעשות עם החרדים? חרדים זה עם אחר, זה לא קשור אליכם בכלל. זה משהו אחר לגמרי. ברור שבא בחיים תראו אותו, כאילו. כאילו, המפקד לא אומר, שבא עליך. מה החטאתי? מה, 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 מה? מה, מה הסברה להיכנס משם בכלל? מה הסברה? מה? מה הסברה? הוא בא שם, מה פתאום? יש פה חטאה, אתה לא מבין כלום, המפקד, רגע שאתה מארץ, אתה יודע. בסדר, אתה גם ספרדי, גם בעל תשובה. עזוב, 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 עזוב. איזה פה? מה החטאתי? עכשיו בינתיים מפרקים אותם. לא, תראה, זה לא טיל. זה מדין לא קפצון. צבי דין. צבי דין, בטח! אמר לך על הזמן. חייל נכנס לעזה, פתאום חוזר אחורה, מה קרה? אין פה אירוף, אני לא יכול, כן, כן, כן. אין כאן אירוף, לא יכול להיכנס, לא יכול להיכנס. חבר'ה, חבר'ה, הם עוסקים בשטויות. ואז הוא אומר, למה כפייה חילונית? הוא מספר. ואז הוא מתחיל לספר על הנוער שלו. הוא אומר, אצלנו אין מה לעשות, הולכים לבית מדרש וגם לקולנוע. הוא אומר, הם יכולים ללמוד תורה ואחרי זה מכבי תל אביב, מכבי חיפה. חופשי. הוא כועס על הצבא, אבל גם כועס על החרדים למה לא מתגייסים. הוא כועס על החרדים למה לא מתגייסים, והוא כועס על הצבא למה הם עושים את האנשים חילונים. הוא אומר, שולחים לכם תלמידים, נהיים חילונים. והוא כועס על החרדים למה לא מתגייסים. הוא כועס על הצבא למה אתם עושים את האנשים חילונים. ולמה החרדים לא מתגייסים. כאילו, למה החרדים לא נהיים חילונים? זה כחושי החזקה. בניזרי, מהרב בניזרי שמעתי, כן, אני עושה את ההצגה. אני אחראי על ההפקה. וכל זה שמעתי מהרב בניזרי. כאילו, אתה פחות יותר תאמין לך.